טוב, אני לא עושה את זה בדרך כלל, אבל אני רוצה לקרוא טור של קולגה לפני סיום. קלמן ליבסקינד כותב במעריב. הצבעתי ימינה, אני חושב שאילת שקד הייתה שרת משפטים מצוינת, כותב קלמן, ושנפתלי בנט היה שר חינוך טוב מאוד. אני גם חושב שמגיע להם קרדיט גדול על הרוח החדשה שהפיחו בציונות הדתית, שנכנסו לזירה הפוליטית כרוח שערה ב-2013. אבל כל זה לא יכול לחסות על העובדה ששתי מערכות הבחירות הפגישו אותם, ולא פחות מזה את החלקים בציונות הדתית שהאמינו בהם, עם קרקע המציאות, והמפגש הזה היה כואב עד מאוד. בנט ושקד מתגלים, כותב קלמן, זו הפעם השנייה ברציפות, ככישלון פוליטי חרוץ. אילו זה היה כישלון פרטי שלהם, ניחא. העניין הוא שהכישלון שלהם גבה מחיר כבד מהמחנה הלאומי, והמריץ אותו להידרדר אל המקום שבו הוא נמצא כיום. שקד, שמחנה שלם ראה אותה כמי שיכולה לכבוש בעתיד את רשות הממשלה, נחשפה כמי שמשימת ההנהגה גדולה עליה בכמה מידות. בנט התגלה כמי שבכל צומת פוליטי נתון בוחר בפנייה הלא נכונה. והכותרת, אחרי שהשליחו לפח 138 אלף קולות בבחירות אפריל ומנעו הקמת ממשלת ימין יציבה, אנשי הימין החדש מתגלים בפעם השנייה ברציפות ככישלון פוליטי. תחשבו על זה לעומק, כל מילה, החל בהרפתקה בבחירות הקודמות של הפיצול עם אובדן של שלושה מנדטים ויותר, כמעט ארבעה לפח, וחלה בגלגול הזה עם כך שסרבו להכניס את עוצמה, ושוב פעם איבדנו כל כך הרבה קולות עם מספר מביך. זה הזמן באמת לחשבון נפש, זה גם בדיוק הזמן לפי היהדות לעשות אותו חודש אלול, זאת השורה התחתונה אולי של הבחירות האלה, ומכאן כל מה שאתם רואים בין השאר על הידיים של שני האנשים האלה שהתגלו ככישלון פוליטי.